באירוע יום ההולדת לציונט שהתקיים ב-Yes Planet, החלטנו לקחת את גלריו שתהיה לנו אטרקציה לעובדים ועזרה עבורנו במיון וסידור התמונות. יכולות ה-AI של גלריו היו אטרקציה, וכבר היה אפשר לראות איך העובדים מאוד נהנים לשחק עם האפליקציה, לקבל את התמונות אליהם באיכות מאוד גבוהה, ואפילו אחר כך לקחת את זה ולהדפיס את זה על כל מיני פסיליטי. זה היה פשוט מדהים לראות איך זה גורם לאווירה טובה בצוות. אנחנו בסיום האירוע יכולנו לקחת את התמונות ובשליפות מהירות, בחיתוכים מדויקים בעזרת יכולות ה-AI וזיהוי הפנים. זה היה פשוט אפליקציה נהדרת, ממליצים עליה בחום, הן לאווירה של גוד טיים למשתתפים באירועים, והן אחר כך עבור יכולת לסדר, לארגן, לסווג את התמונות.